במקורות, אולי ככה להציץ תוך כדי שאני מדבר, נוכל להמחיש כמה דברים. באוניברסיטת בר אילן, טקס הענקת תארים של הפקולטה למשפטים. אורח הכבוד בטקס היה נשיא המדינה, מר יצחק הרצוג. והוא כמובן ניצל את ההזדמנות לדבר בזכותה של מערכת המשפט. והרעיון המרכזי של דבריו היה שרגילים לדבר על ניגוד בין יהדות ודמוקרטיה, אבל למעשה אין ניגוד מכיוון שיסודות מרכזיים של הדמוקרטיה בנויים על יסודות יהודים. וכראיה הוא הביא ספר שהתפרסם לאחרונה בהוצאת הספרים של אוניברסיטת הרווארד, Crown and the Courts, שכתב פרופסור דייוויד פלייטו, והספר הזה מראה שעקרון הפרדת הרשויות מקורו במחשבה היהודית הקדומה. הוא העריך לצטט בפרק על המשנה, בסוגיה של המלך לא דן ולא דנים אותו, וציטט בהרחבה פרק נכבד מן הספר. אני חייב להגיד שהופתעתי מאוד. קודם כל באופן אישי, אני חשבתי על הספר הזה אתמול בערב, והנה הנשיא מדבר, וגם הופתעתי ממידת העדכון של הנשיא במחקר של מדעי היהדות והמשפט העברי. מיד בתום נאומו ניגשתי אל אחי, אל היועץ שליווה אותו, שאני מכיר, ושאלתי אותו, תגיד לי, מי כתב את הנאום של הנשיא? אז הוא אמר לי, אמנם יש לנשיא כותב נאומים, אבל את הנאום הזה, או את החלק הזה בנאום, הוא כתב בעצמו. הספר הגיע לידיו, הוא קרא בו, והוא התפעל, והוא כתב את החלק הזה. אז תדע לך, דיוויד, שלא רק שכתבת הספר מלומד ומעניין את חוקרי המחשבה היהודית ואת חוקרי המשפט העברי, זה ספר חשוב שכנראה יש לו השפעה מעבר לחוגים האקדמיים. ובכן, הטענה המרכזית של הספר היא שהיהדות הקדומה בימי הבית השני ובספרות חז"ל פיתחה תפיסה של הפרדת רשויות שבמרכזה הכרה במרחב עצמאי ואוטונומי של המשפט. התפיסה הזו הייתה כמובן מנוגדת לתפיסה המקובלת בעולם העתיק, הן במזרח הקדום והן בעולם היווני-רומי, שלפי המלך או השליט שעומד בראש המדינה, עומד גם בראש מערכת המשפט, ולמלך היו סמכויות חקיקה וסמכויות שיפוט, הוא נחשב כשופט עליון, פסקי הדין שלו גוברים על פסקי הדין האחרים, והנה היהדות לטענתו של דייוויד פיתחה תפיסה אחרת, והספר עוסק ביסודות המקראיים של תפיסה זו, ספר דברים, בביטוייה בספרות הבית השני ובספרות חז"ל. עניינו של הספר, לפי כותרת המשנה שלו, היא בדמיון היהודי. כלומר, בתפיסה התיאורטית או הנורמטיבית של המסורת היהודית. הספר אינו מבקש לשחזר את המציאות ההיסטורית, הפוליטית או המשפטית שנהגה בימי הבית השני או בימי המשנה והתלמוד. הוא מבקש לשחזר את התפיסות העיוניות של המחברים והחיבורים המרכזיים שבהם הוא עוסק. בחלק הראשון של הספר, שעוסק בימי בית שני, מתמקד הספר בשלושה קורפוסים מרכזיים, בפילון האלכסנדרוני, מגילות קומראן ויוספוס פלביוס. הספר מראה ששלושת המחברים והקורפוסים הללו פיתחו עמדות שונות בנוגע למלוכה או בנוגע ליחס בין המלוכה ומערכת המשפט, אבל לכולם משותפת הכרה בעליונותו של המשפט והפרדה בין השלטון למשפט. הפרדה כלשהי. כן, יש פילון, יש לו תפיסה מלוכנית, ויוספוס יש לו תפיסה אנטי-מלוכנית, ובקומראן העמדה השלטת היא אנטי-מלוכנית, למרות שיש גם טקסטים מלוכניים, אבל הוא מראה שהמשותף לכולם,
ובכל אחד מהפרקים האלה, שכמובן כל אחד הוא עניין מקיף לעצמו, יש גם בקיאות עצומה במחקר וגם חידושים בדרך הצגת הדברים. החלק השני של הספר עוסק בספרות חז"ל, ובעיקר בספרות התנאים, ומיד אני אתמקד בו. ואילו בחלק השלישי הוא עוסק בהשוואה בין התפיסה המודרנית של הפרדת רשויות לבין התפיסה היהודית, בפרט זו של חכמים. הוא מציג דיון מפורט ומעניין על התפתחות הרעיון של הפרדת רשויות ממונטסקיה והוגה המאה ה-18 עד התפיסה האמריקאית של איזונים ובלמים. והספר מצביע נקודות דמיון יסודיות שמצדיקות לדעתו לראות בתפיסה היהודית כאין התרמה של הרעיון המודרני של הפרדת רשויות. אני מבקש להתמקד במה שנראה לי כליבו של הספר, והוא מבנה מערכת המשפט וההפרדה בין השלטון למשפט בספרות התנאים. החידוש כאן הוא קודם כל בעניין ובמתודה. בנושא הזה של מערכת המשפט עסקו חוקרים רבים מתחילת מדעי היהדות, גולאג ואלון ורבים עד ימינו. אבל עניינם העיקרי של החוקרים בעבר היה שחזור המציאות ההיסטורית. כיצד נראתה הסנהדרין בימי הבית השני, או מה היה מבנה בתי הדין בתקופת המשנה והתלמוד. ודייוויד ניגש לעניין הזה מנקודת מבט שונה. הוא כאמור לא מבקש את ההיסטוריה, אלא התפיסה התיאורטית והנורמטיבית. הוא לא קורא את מקורות חז"ל כתיאורים היסטוריים של הסנהדרין בימי הבית השני, או של בתי הדין והנשיא בימיהם שלהם, אלא כעמדות נורמטיביות. לכן הוא מעדיף מקורות הלכתיים או פרוגרמטיים, ופחות מקורות סיפוריים שמתארים את המציאות. הגישה הזאת משחררת אותו מן הצורך להתמודד עם הבעייתיות הרבה, יש לומר, שיש בניסיון ללמוד מספרות חז"ל היסטוריה. כן, בדור האחרון הצביעו רבים על הבעייתיות הזאת, שעיקרה, יש לה הרבה מאוד היבטים, אבל עיקרה שהספרות הזאת איננה ספרות היסטוריוגרפית, היא ספרות מבחינת הז'אנר והמטרות שלה זו ספרות הלכתית או אגדית, דידקטית, היא לא מתארת, באה לתאר היסטוריה, והניסיון ללמוד היסטוריה ממנה הוא בעייתי מבחינות רבות. ודייוויד בעצם חוסך את העניין הזה כאשר הוא אומר, אני באמת לא בא ללמוד היסטוריה, אני בא ללמוד משפט או תיאוריה פוליטית. ובאמת זה מאפשר לו ללמוד דברים רבים מן הספרות. מבחינה מתודולוגית, אחד העקרונות המרכזיים שמאפיינים אותו הוא טיפול במקורות באופן אינדיבידואלי. זאת אומרת, כל מקור לעצמו, מבלי להניח זיקה מסוימת בין המקורות או הנחות כלשהן. בגישה הזאת יש יתרון גדול, שכן היא מאפשרת לכל מקור להשמיע את קולו, מבלי לכפות עליו הנחות או ידיעות ממקורות אחרים. מצד אחר, היא מגבילה את האפשרות של סינתזה ולימוד ממקור על חברו, והרי ברור שאי אפשר ללמוד כל מקור לעצמו מבלי למקם אותו באיזשהו אופן בהקשר היסטורי או ספרותי כלשהו. לכן מדובר בעצם על נטייה או על מידה, והנטייה של דייוויד היא כאמור לקרוא כל מקור לעצמו. יש קשר בין הקריאה האינדיבידואלית של המקורות לגישה ההיסטורית. מכיוון שאם אתה עוסק בגישה היסטורית, אתה צריך בסוף לשחזר מציאות, אתה צריך לעשות איזושהי סינתזה ולהניח מה משותף להם. אם הגישה שלך היא יותר תיאורטית, אז אתה יכול להניח כל מקור לעצמו. אז מה התמונה שהספר מצייר לגבי מערכת המשפט של חכמים? אז הספר מאפיין את מערכת המשפט הזאת כמשפט מוסדי. Institutional Justice. משפט מוסדי אינו מבוסס על שליט רב עוצמה, מלך, או על מעמד הכהונה, או על אישיות כריזמטית, אלא על הלגיטימיות של מערכת המשפט עצמה. משפט מוסדי מתאפיין במערכת מאורגנת של בתי דין קבועים, שבכל אחד מהם יש הרכב של שופטים שנושאים יחד באחריות שיפוטית. המערכת היא היררכית וריכוזית. בראשה בית דין גדול, ותחתיו בתי דין מקומיים. בית הדין הגדול מתנהל באופן קולקטיבי ושוויוני. לכל הדיינים יש מעמד שווה, ואין דמות שעומדת בראשה.
המינויים לבית הדין נעשים באופן קולקטיבי בידי החכמים, ולא בידי ראש בית הדין או נשיא או דמות. זה הדגם האידיאלי של משפט מוסדי. דוגמה לזה אפשר לראות במקורות שלפניכם, במספר אחד, התיאור הידוע בתוספת הסנהדרין, שמתארת את מבנה מערכת בתי הדין רק כהמחשה. מכיוון שלדעתו של דיוויד המבנה הזה הוא מבנה תיאורטי או דמיוני שלא נהג בהכרח במציאות, הוא נדרש להסביר מדוע בחרו חכמים לתאר כך את מערכת המשפט. ההסבר העיקרי הוא שמשפט מוסדי משרת את טענת הסמכות של חכמים. חכמים לא יכלו לבסס את סמכותם לא על המלוכה ואף לא על הכהונה, וגם סמכות אישית של חכמים יחידים הייתה מבססת רק את אותם אינדיבידואלים. כדי לבסס את מעמדם כקבוצה, הם השתמשו ברעיון של משפט מוסדי, שהוא מניח המשכיות בין בתי הדין של חכמים לבתי דין שהיו באופן ריאלי או דמיוני בעבר, כמו הסנהדרין. והעיקר אולי, לענייננו, משפט מוסדי יוצר באופן ברור הפרדה בין השלטון למשפט. כי המשפט המוסדי קיים בזכות עצמו, בנוי על מערכת עצמאית ואוטונומית, והוא בעצם מציג דגם אלטרנטיבי שפועל לצד המנהיגות הפוליטית. הבעיה שדיוויד עומד עליה היא שלא כל המקורות תנאים מתאימים לדגם הזה. יש כמה מקורות שמתארים את הנשיא כמי שעומד בראש בית הדין או בראש הסנהדרין. כך לדוגמה, אתם יכולים להסתכל על זה בפניכם, מקור מספר 3, בתוספת הסנהדרין ח', סנהדרין הייתה כחצי גורן עגולה כדי שהוא רואים זה את זה, הנשיא יושב באמצע וזקנים יושבים מימינו ומשמאלו. אז הנשיא יושב בראש בית הדין, ואתם יכולים גם בספרי דברים, מקור שלאחר מכן, כשהנשיא מושיב זקנים בישיבה של מטה, שמו הגדול משתבח למעלה. זאת אומרת, מי שממנה את הזקנים בישיבה הוא הנשיא. אני אגיד מילה אחת, שהמושג ישיבה בעברית הוא בעצם, אפשר לראות אותו כתרגומו של המושג סנהדרין ביוונית. סינהדריון פירושו לשבת יחד, ישיבה, עמדו על זה כבר חוקרים, ישיבה היא לשבת יחד, וישיבה כאן היא איננה אקדמיה, במובן שנכיר אחר כך מישיבות בבל ומשמש עד היום, ישיבה כאן היא אסיפת החכמים שיושבת בבית הדין של חכמים. ובכן, מי שמושיב, היינו ממנה את הזקנים בישיבה, הוא הנשיא. אז המקורות האלה, שהם רק שתי דוגמאות, יש כמובן עוד, הם כמובן שוברים את הדגם של משפט מוסדי בשני היבטים מרכזיים. ראשית, אין בהם הפרדת רשויות, הנשיא. כאן דיוויד עומד יפה ובצדק על כך שהנשיא הוא מנהיג פוליטי, לא כמו שלפעמים מתארים אותו כשופט ראשי או כראש בית הדין. הנשיא זהו מנהיג פוליטי. במקרא, בספר ויקרא, הנשיא הוא המלך, ביחזקאל הנשיא הוא המלך, והנשיא, התואר הזה שלראשונה, אגב, אנחנו יודעים שהשתמש בו היה בר כוכבא, ולאחר מכן, הוא לא מופיע בספרות התנאים קודם לכן, ולאחר מכן התנאים שאלו אותו ממנו, כנראה, או מכל מקום הם השתמשו בשם הזה, אז רבי יהודה הנשיא צריך לראות את התואר הזה כתואר של מנהיג פוליטי, וכך אחריו כל שושלת הנשיא. אז אם כך, נמצא שהתיאורים התנאים האלה שבהם יש נשיא בראש הסנהדרין והוא זה שממנה את החכמים, זה שובר כמובן הפרדת רשויות, השליט שולט בבית הדין. וזה שובר עוד היבט של הפרדת, של הדגם של משפט מוסדי, של הדגם השוויוני של בית הדין, התיאור שבית הדין פועל כקולקטיב שוויוני, אז כאן יש לנו פתאום נשיא שעומד בראש, אז זה שובר פעמיים את הדגם הזה. כמובן, זאת בעיה שדיוויד העלה, ומה הפתרון שלה? הפתרון הוא בעצם היסטורי. והפתרון אומר שאכן הדגם המקורי של המשפט המוסדי, הקדום, הוא לא מציין תקופה, אבל הייתי אומר תקופת יבנה, מניח שזה הכוונה, הוא דגם שוויוני כזה שנוצר אז, אבל בשלב מסוים, כאשר התפתחה הנשיאות כעניין ריאלי, מציאותי,
היסטורי, וכאן אין ברירה אלא לתת, להסתכל על ההיסטוריה, כלומר אי אפשר להישאר לגמרי תיאורטיים. אז ברגע שהנשיאות התפתחה, חכמים לא יכלו לתאר מוסדות כאלה שהם כל כך מנותקים מן המציאות, אז הם תיארו דגם משופר ומקולקל, כלומר דגם פגום של המשפט המוסדי, שבו באמת אין הפרדה כל כך ברורה בין המנהיג הפוליטי לבית הדין, ובו גם יש אי שוויון בתוך בית הדין. אז זה בעצם המודל שהוא מראה, שבעצם יש לנו כאן שני דגמים שהם פעלו באופן הזה. אני רוצה לציין או להעיר שהדגם, ההסבר הזה יכול להתקיים בדיוק על סמך הקריאה האינדיבידואלית של המקורות. כלומר, על כך שאני קורא כל מקור מאוד בנפרד. אני אדגים את זה בשניים או שלושה מקורות. תסתכלו למשל על מספר 5, מאמר שמופיע במשנה בשלוש מקומות, שלושה מקומות, אמר שמעון בן עזאי, מקובל אני מפי 72 זקן ביום שהושיבו את רבי אלעזר בן עזר בישיבה. מה שהוא שמע זה ששיר השירים וקהלת מתמים את הידיים. הדבר המרכזי לענייננו כמובן זה העניין שהושיבו את רבי אלעזר בן עזר בישיבה. זה בעיני דגיד דוגמה למינוי קולקטיבי. לא כתוב מי הושיב, הושיבו, החכמים. אז שלושת המקרים האלה הם בעיני דוגמה לזה שזה הושבה קולקטיבית של החכמים. כך גם במשנה שתכף נקרא מספר 2, היו צריכים לסמוך סומכים מן הראשונה, ולא כתוב מי. אבל אם מסתכלים למשל על ספרי דברים, שזה לא מופיע בנרטיב של דוד, אבל גם נזכר ביערות, מעשה ידוע, מעשה ברבי יוחנן בן נורי ורבי אלעזר חיזמה, שהושיבם רבן גמליאל בישיבה. יש פה אחר כך סיפור מאוד מעניין, שלא ניכנס אליו עד קוצר הזמן, אבל הושיבם רבן גמליאל בישיבה. אז עכשיו, איך אנחנו קוראים את המקורות האלה? הנה הדוגמה, הנה הדילמה. אז דוד קורא אותם בנפרד. כאן הושיב רבן גמליאל. זהו מקרה חריג יוצא דופן שעליו מסופר. אבל יש מקורות אחרים, הושיבו, הושיבו חכמים, זה הדגם האידיאל. אפשרות אחרת היא כמובן לקרוא מקור אחד לאור השני וללמוד מן המפורש על הסתום. זאת אומרת, מקום שלא כתוב מי יושיב בישיבה, וכאן כתוב רבן גמליאל, אני הייתי מניח שמי שיושיב את רבי אלעזר בישיבה היה רבן גמליאל. אם ככה, כבר בתקופה הזאת יש לנו דמות של ראש בית הדין שהוא עושה את המינויים. הנה דוגמה נוספת. הזכרנו את המשנה, תשבו בין המשנה בסנהדרין, מספר 2 ומספר 3. המשנה במספר 2, סנהדרין הייתה כחצי גורן עגולה כדי שהוא רואים זה את זה, וכשני סופרי הדינים עומדים לפניהם, אחד ממין, אחד משמאל, ושלוש שורות של תלמידי חכמים וכו', היו צריכים לסמוך, סומכים מן הראשונה. זהו התיאור האנונימי שמשקף יפה את הדגם של המשפט המוסדי האידיאלי. אין פה נשיא, אין פה ראש בדין, הסמיכה נעשית באופן אנונימי על ידי החכמים. תסתכלו על התוספתא. סנהדרין הייתה כחצי גורן עגולה, כדי שהוא רואים זה את זה. הנשיא יושב באמצע, וזקנים מימינו ומשמאלו. אז עכשיו, האם אני קורא את המשנה והתוספתא בנפרד ואומר אלו שני דגמים, וכך מציע דוד, התוספתא היא מאוחרת והיא אחרי הנשיאות והיא מתארת את זה, או אני קורא אותם אחד לאור השני, ואז גם המשנה בעצם אומנם מבליעה את זה, מסיבה שאפשר לחשוב, אני מסכים שיכולה להיות סיבה, זה לא סתמי ההבלעה הזאת. כלומר, אני מוכן להסכים שההבלעה במשנה היא מכוונת. חכמים מנסים להנמיך את מקומו של הנשיא, אבל בכל זאת המקורות האלה הולכים ביחד. זה כמו שאצלנו ראש הממשלה אומר, אני ענווט, או אני הנחיתי את הממשלה, ומישהו אחר הממשלה החליטה. זאת אומרת, את אותה סיטואציה אנחנו יכולים לספר בשני סיפורים. כך אני הייתי מציע לקרוא את המקורות. אגב, שימו לב להערה המעניינת בתוספתא, אמר רבי אלעזר ברבי צדוק, שהיה רבן גמליאל יושב ביבנה, אבא ואחר מימינו. אז אלעזר ברבי צדוק משווה את הסיטואציה ביבנה עם רבן גמליאל לדגם של הנשיא. זאת אומרת, שוב, כאן, אם קוראים את זה ביחד, אז יש לנו תמיד ראש בית דין, ואחר כך יש לנו נשיא. אז אני הייתי מציע קריאה קצת חלופית של המקורות, ובמקום לומר שיש פה שני דגמים שהם
מתחלפים, אני הייתי מציע לומר שיש לנו פה בעצם דגם אחד עם מאבק מתמיד בתוך עולם החכמים על השאלה הזאת של עצמאות מערכת המשפט. כאשר כבר ביבנה זהו מאבק פנימי בין ראש בית הדין רבן גמליאל והחכמים, ויש לנו על כך סיפורים לרוב, ואחר כך כאשר ראש בית הדין נעשה מנהיג פוליטי, ואגב זאת שאלה היסטורית מאוד מסובכת שהחוקרים חלוקים במתי זה קורה, יש מי שאומר כבר רבן גמליאל היה מנהיג פוליטי, יש מי שאומר רבן שמעון בן גמליאל, לכל הדעות ביהודה הנשיא, ולא סתם הוא נושא בשם הזה, זה ודאי יש לזה משקל, הוא המנהיג הפוליטי. אז לא ניכנס עכשיו לשאלה הזאת, אבל גם אם נניח שהנשיאות היא התפתחות מאוחרת לסוף המאה השנייה, נאמר בימיו של רבי יהודה הנשיא, אז נהיה לנו הוויכוח האז בין החכמים והנשיא בדיוק בשאלה הזאת. וכאן יש לנו, אני חושב שהזמן קצר מאשר לפרט את הכל, אבל הדוגמה, אחת הדוגמאות הידועות היא המסורת שמופיעה בתלמוד הירושלמי שדייוויד דן בה במספר 7 על התפתחות הסמכות, שזה ממש אקטואלי, מתי, מי ממנה את השופטים. אז יש לנו בראשונה כל אחד ואחד היה ממנה את תלמידו, החכמים ממנים. פעם השנייה חזרו וחלקו כבוד, בית דין שמינה שלא לדעת הנשיא אין מינויו מינוי, עשו רפורמה משפטית וקבעו שמי שיכול למנות דיינים זה הנשיא ורק הנשיא, וחכמים בצד. בפעם השלישית חזרו והתקינו שלא יהיו בדין ממנים אלא מדעת הנשיא, ולא יהיה הנשיא ממנה אלא מדעת בית דין, עשו פשרה בבית הנשיא והגיעו למסקנה של מינוי משותף. המסורת הזאת דורשת דיון הרבה יותר קפדני שאין לי פה את הזמן לעשות אותו, היא לא פשוטה, במיוחד השלב הראשון, המעבר מהשלב הראשון לשני, ניתן בזה, אבל אני רואה בזה שיקוף שוב למאבק הזה בין הכוח הפוליטי והחכמים. ואחר כך אני במילה אחת שוב, מבלי שיש לי את הזמן להיכנס לזה, אנחנו שומעים הרי, המסורת הזאת אגב, שוב דוד מאיר, ואני מסכים איתו לגמרי, לא צריך להתייחס אליה כאל מסורת היסטורית, במובן שכך היה שלושת השלבים, זה האובזרבציה של חכם שמנסה לתאר מה רצוי בעיניו. כלומר, אני מטיל ספק אם הגיעו לפשרה פוליטית כזאת, אני חושב שהפשרה לא התקיימה והכוח נשאר בידי הנשיא בלבד. בלבד. איך אני יודע? כי חכמים מהדורות שלאחר מכן, יש לנו סדרה של מאמרים של חכמים בגנות המינויים של הנשיא, שהם ממנים אנשים, יכולים לראות את זה אצלכם שם בהמשך, ממנים דיינים תמורת כסף וזהב, דייני בור, דיינים שאינם ראויים, ואין ספק שהביקורת הזאת יכלה להתקיים, מפני שלא הייתה פשרה, מפני שהכוח היה בידי הנשיא. אילו היו מגיעים לפשרה, כמו שרבי אבא מתאר, אז הם היו מסכימים על המינויים האלה. שמרנים, ליברליים, היו מסכימים, אבל מכיוון שהחכמים מקנים את המינויים האלה, אז הם לא מסכימים. כך שנדמה לי שאכן הנושא הזה, התמונה של משפט מוסדי כזה היא מאוד אידיאלית ובאמת מתאימה לכותרת של הדמיון של החכמים. אני חושב שאם אני מנסה לעבור, קראתי איזה הלכה למציאות, משהו מהריאליה, אז היה פה מאבק אז בין החכמים והנשיא בדיוק על השאלה של עצמאות מערכת המשפט והפרדת.